שלום. 95 מיליון. אוקיי. תגיד, זה לא מסוכן שאתה מעשן ככה? בן אדם צריך למות מתישהו, חוץ מזה היום אני לא דופק חשבון. היום יום הולדת שלי. אז על טוב, מוני. תודה רבה, תודה רבה. שים את זה פה. תודה רבה, אבנה, תודה רבה. רוצה את הסף לדלק? בסדר, שיהיה, כן. טוב. יש פה סדק בפייה. צריך לתקן את זה, אני לא רוצה שהדלק ישפריץ לי בנעליים. זרים טלפון נייד, זה מסוכן. יכול בום, פתאום, פה כל התחנה עולה.